מה המצב חברים אחי, זה פעם ראשונה שאני הולך לעשות משהו בשמול גורדון ואני כן קצת מפחד, נראה לי את הזה שמול הלך לישון, הוא גמור מהעייפות אנחנו הולכים להפיל אותו למים הוא הולך להתעצבן, שמואל, סליחה האם נצליח? רגע ולכם אנחנו בטוחים שאנחנו רוצים לעשות איך וואי, בומבי מר חבר'ה, אני יודע ששמואל יחזיר לי, אני מפחד, אבל הכל טוב. אני מפחד מאוד שמואל.